טוב, אז אנחנו הולכות לשים פילינג לפנים. וואו. ככה זה נראה כמו משחה. מה זה? זה לא פילינג. משחה כזאת, כמו קרם. אמרתי שזה פילינג. אבל זה פילינג, ככה כתוב. לא נראה לכם שאתן זזות בערך? כמה שזה אומר? עוד חצי שעה? למה? רבע שעה? רבע שעה. אמורים לשטוף את זה? נראה לי שאמורים לתת לזה אולי להתייבש עליו ואז לקלף. אני לא יודעת, אני צריכה לקרוא. תשימי לי קצת אז. מה קרה, יקי? אתה יכול ללכת? אני אתחיל לזוז בעבודה. כן, יש לזה עוד כן. לסיים. אני רוצה. טוב, נעצור ונחזור אליכם עוד מעט. עוד 10 דקות נחזור. טוב, אז עבר 10 דקות. מתחילים ככה? כאילו עם ידיים לחות, מרכיבים את זה. איזה אמור לעשות? כלום. טוב, אז ביי. טוב, סיימנו. כזה גבוה, גול, ישרות לא זוכרת.